אנחנו רוצים מחיר, לא סיכונים. להפוך כל אבן כדי להחזיר חטופים, אנחנו לא נתאבד קולקטיבית. וזו הדילמה. אחת כאילו הציל עולם ומלואו. כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. כל המציל... אתם צודקים. כן, אני רוצה, כן. אתם צודקים מאוד. תלמד אותנו על עסקת שליט. אתם עשיתם את העסקה הזו. אתה תלמד אותנו. אתם הייתם במשמרת שלכם. אתם הצלחתם. במשמרת שלכם. מזכירה. אתה תולה את האחריות עכשיו. אתה יכול לשבת ככה ולשמור. נעמה, מספיק. שאלת המחיר היא אחת הדילמות הערכיות, המוסריות והלאומיות הכי מורכבות, אני חושב שגם הכי מייסרות, אמיתית. נניח שסינואר יבקש עבור כל חטוף חי שאפשר להחזיר בחיים הביתה לכם, שנמסור לו 20 מתושבי העוטף, שהוא יוכל להרוג אותם. האם זה מחיר? כן, יש מחיר. האם יש מחיר?